מה קורה חברים? בסרטון שעבר של הפחד סופרמן אמרתי לכם שנעשה ממתק כוכבים. אז הנה, היום נעשה אותו. תסתכלו איזה כוכבים. אני אראה לכם שנפתח. בואו נפתח. וואו, זה נראה טוב. וואו, ריח של פירות. תריחו. בוא ניתם כמה, יאללה. ניתם עכשיו את הכתום הזה. אפשר מדי קשה לי לא לעשות את זה כי זה דביק. טעם של מנגו כזה, כן. וואו, עכשיו ניתם את זה, את הצהוב. טעם של תות. כן, זה תות. מנגו, אני מדרג אותו מ1 עד 10. 7.5 מתוך 10. ואת התות 8, היה לי יותר טעים. טוב, רגע, יש עוד. אוקיי, עכשיו ניתם את זה. זה נראה כמו, לא יודע. זה מטעם של המאסטיק קראנץ' שעשינו 2 מבחנים טעימה אחורה. זה 10 מ-10. וואו, זה טעים. חלום של כל ילד. טוב, זה גם מהונגריה, רק אומר זה גם מהונגריה. בסרטון הבא יהיה לנו מוגו מחול שאין בארץ, מהונגריה גם. ותכתבו לי אשטג כוכבים מסמן ולב ולייק כל מי שטוב את זה. נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.